אדוני, אני רוצה לדבר על תיקון עוול שנעשה בבחינות לשכת עורכי הדין. יש כאן דור צעיר שלמד משפטים, שפתחו בפניו את האופציה ללמוד משפטים במכללות, שהרבה מאוד מרצים שם הם משפטנים בכירים, שכמובן זכו לתגמול הולם על כך שהם לימדו במכללות הללו, ומגיעים הצעירים הללו, גם האוניברסיטאות וגם המכללות, וסוגרים את השערים בפניהם. הגילדה לא מוכנה לאפשר להם לקבל את הסמכתם להיות עורכי דין. חלקם גם לא יהיו עורכי דין, אבל הם זקוקים לרישיון הזה לצורך העבודה העתידית שלהם. זה מה שהם רוצים לעשות בחיים, או כי הם הלכו והם למדו והם השקיעו שנים ושילמו הרבה מאוד כסף, ולא נותנים להם את האופציה ונותנים להם מבחן שהוא בלתי הוגן ובלתי הגון לחלוטין, שידע הוא לא בודק. המבחן הזה, ידע הוא לא בדק, 66% נכשלים במבחן, אדוני, זה כשל מוחלט למי שחיבר את המבחן, ולא לא לסטודנטים עצמם. עכשיו, ומה מדובר? מדובר בצעירים, בחיילים משוחררים, באנשים שבאמת רוצים להתחיל את החיים שלהם, ולא נותנים להם. לכן, מה שאני מבקשת, ככה, הנזק שנגרם, אני פניתי היום לשרת המשפטים, כבר פניתי אליה מספר פעמים, גם בבחינות הקודמות שגם לא היו הוגנות, פניתי ליושב ראש לשכת עורכי הדין, אני פונה אליו שוב, פניתי שוב במכתב שמסכם את כל הליקויים. ציון המעבר של הבחינות היה 65, אין שום סיבה לא להוריד את הרף של ציון המעבר, זה מתאים וזה מקובל להרבה מאוד מקצועות אחרים. מעבר לכך, אני מציעה לתת פקטור או פרסנטיל, להפוך את הציון של ה-100%, הציון הכי גבוה בבחינה, כדי לא להקשות על הצעירים הללו. המערכת, התחושה שלהם, שהם עשו מבחן שלא בדק ידע, ולא משקף והלך לשוליים, והשקעה עצומה, גם בקורסים של הכנה, גם בהתמחות וגם שנים של לימודים שעלו הון עתק, היא ירדה לטמיון. ולכן אני מבקשת שוב מהשרה, כדי שאנחנו באמת נרגיש שמערכת המשפט שעוסקת במשפט, מצפים ממנה לפתור בעיות ולא ליצור עוולות. זהו עוול כלפי אנשים שניגשו לבחינות הלשכה של עורכי הדין, וצריך לתקן את העוול הזה ולאפשר לעבור, לתת פקטור שיאפשר לאחוז ניכר יותר לעבור את הבחינות הללו. תודה, אדוני. תודה רבה.